אם לחץ הוא על איזשהו מנעד, חרדה זה כבר הקצה של המנעד שזה נהיה הרסני, וזה פוגע לנו בתוצאות. גם בקצה השני, אני לא רוצה להיות בקצה של אדישות. ואין לי שום לחץ, אני אצליח, אני לא אצליח, אכפת לי. לא, כי אז אני גם לא אשקיע. אנחנו צריכים איזושהי מידה מסוימת של לחץ, שאני רוצה, כמו שאתם יודעים, דריכות מקדמת. אני כן רוצה להיות דרוכה, אני כן רוצה להיות על זה, להבין שאני לא יכולה עכשיו באמת לחפף לגמרי, ויאללה, מה שיהיה יהיה. אלא אני כן רוצה להיות דרוכה, להבין שעכשיו אני צריכה להשקיע, כי אחרת באמת אני לא אצליח כמו שאני רוצה, אבל ברמה שמדרבנת אותי, שגורמת לי להשקיע בצורה בריאה. אם לי בראש כל הזמן יש את החרדה, וואו, ומה אם אני קשה, ומה לא אצליח, ומה אני לא אתקבל. זה לא מדרבן אותי, זה תופס לי פה את כל המקום בראש שאני צריכה פנוי כדי להתרכז בלמידה עצמה. ואז זה כאילו מדרבן אותי ללמוד ולהשקיע, כי זה מכניס אותי לבין הלחץ ללמוד, אבל זה לא משאיר לי פה בכלל פניות לקלוט את החומר. ואז בהפוך על הפוך, החרדה הזאת מכשילה אותי. אז אני כן רוצה להיות עם מידה מסוימת של לחץ, עם הדריכות המקדמת הזאת, שגורמת לי עכשיו לא לשבת על הספה ולראות טלוויזיה, אלא לקום וללמוד, אבל בצורה שמשאירה לי פה פניות ללמוד. ולמנוע מזה שהתסריט הנורא יקרה.